טוב, אז מה קורה חברים? היום אנחנו נשחק ברול סטארס. יאללה. אוקיי, בוא נתחיל. אוקיי, אז בוא שמתי אותו. אגב, צ'אט, תגידו, ראיתם שהישראלי מקום שני, לא, מקום רביעי בעולם? איזה מטורף זה היה, נכון? רגע, יש פה טל פרימו. לא, תן את הכדור. שתכול שזה פתאום יפסיק לי הסרטון שאני אדע בגלל שזה עד 10 דקות ואני, אתם יודעים, לא במילתי יוטיובר כזה, אני אפילו לא יוטיובר. יאללה נו עם אמא של... וואו, מה עשיתי להם? ראיתם איזה בלבול? איזה יפה. שיט, זה נראה לי... יש, זה גול! יש, תכנס. אני רוצה להם לעשות את העבודה שלי. די, זה פשוט... אגב, שומעים? כנסו אליי לקלן. לקלן ישראל פוראבר וקלן מטורף. די, איזה כיף זה המוזיקה, נכון? יש לי שהוא יותר טוב. בינתיים כמה זמן הסרטון? רגע, 2 דקות, אוקיי. זה טוב. שמנו משחק תוך דקה, אימא'לה. תן את הכדור. שייתן. אוקיי, בוא נרוג אותו. יש. מה? יפה. מזל. אם יש פתאום פרסומות באמצע, אז סליחה, כי אין לי דרך לשים מוזיקה. אם יש לי משהו רעיון איך אני יכול לשים דרך אחרת, בכיף שזה יעזור מאוד. נו יותר טוב. בסדר? טוב, צער. וואו, אם זה נכנס אני אומר לכם מה שבא לו. תגיד שלום ובוא תנסה להרוג אותי. שיטי מלנה. לא. למה יא בן שרמוטה תוכל... איזה מזל שאני לבד בבית. היי. תעשה מי דאם. מוכנים ילדים? יפה. מוליכת בסרט. אם זה נכנס, וואו! לא מאמין. די, לא מאמין לכם, זה הטעות שלי ששמתי את האולטי. וואו, אנחנו עדיין עוד 2 מנצחים. די. לא! טוב, אני בזמן הזה עומד להכניס גול, קבלו. נו, תביא, הבן שרמוטה. תביא. תוכל באתר אחד, תביא את הכדור!
איזה אוטיסט הוא באמא שלי. בגלל שאני לא פה לשמור. אני שומר מטורף. תראו. לאמצע. אם זה נכנס. לא, צ'אט זה קצת מסע. וואו. תביא, טיבת. לא מאמין. לא, יא בן של זונה, למה הפסדנו? למה לא ניצחנו? מה זה תיקו? כמה זה מסיימים? סרטון. עוד 4 דקות לסרטון. בוא נעשה פה איזה ווין מטורף עם מורטיס, יאללה? בוא נעשה איזה ווין עם מורטיס, משהו יפה כזה. יאללה. אגב, צ'אט, אם אני אעלה את זה בשבת, שבת שלום. אם זה במוצאי שבת, שבת טוב. איזה מוזיקה. יאללה. כנראה שאני אעלה כאן. בוא ניכנס. לא. תכניס. יופי הבן של גאון. שמעו על המטורף של אחי, מה הוא עושה להם? תראינו את המתחת באמא שלו. אגב, צ'אט, אני אשמח שתגידו רפואה שלמה, כי אני לא מרגיש טוב, ואם אני אשלח את זה במוצא שכנראה שאני ארגיש טוב. לא, יש! אם זה נכנס באמא שלי, איך הוא נכניס את זה? זין אחד. זה חי וסטור סטור ניסה להגיע. לא נראה, סטור, סומך עליך. אין מבטיח, באתי להגיד שהוא יוצא בלי שום סיום. תביא את הכדור. בבל, אני עולה, בבל. תתרחק מפה מורטיס, הבן של מורטיס. תראו, אני יודע לאן הוא עומד ללוות. למה? ידע מבטיח, אתם ראיתם, הגעתי לשם. לא, די. מה? אני לא מאמין. למה יש שם אף אחד? מה, אני כזה גאון. אני עכשיו עומד ללכת לשם. עם שום פתרון. טיבת! לא, טיבת, הבן של זונה, תאכל בתחת, לימח שמך. סרטון אינו לילדים מתחת לגיל 18. יאללה חברים, אז זה היה הסרטון להיום. ואל תשכחו להיכנס לכלל, נשים לייק, נשים פעמון, נשים הכל, ונתראה בסרטון הבא. אז יאללה ביי. טוב, אז זה הסרטון להיום, יאללה ביי.